אנחנו במפגש הרביעי, כן, זוגיות של טוב וזוגיות של תיקון, ועדיין אנחנו במבוא של המבוא של המבוא של המבוא. ובמפגש הקודם, אם אתם זוכרות, דיברנו על המדרש שעוסק בבריאת האישה מהצלע, כן, במובן של... וקישרנו את זה לתכונת הצניעות שעליה המדרש מטפל, והמפגש ההוא בעצם היה מבוא למפגש הזה, כן? ולפני שנביא פירוש נוסף על הצלע שממנו נבראה האישה, נספר איזה בדיחה ישנה. זה לא כל כך פוליטיקלי קורקט הבדיחה הזאת, אבל אז הסיפור הוא כזה שאדם בא לאלוקים ושואל אותו, תגיד, למה בראת את האישה עם עיניים כל כך יפות ויפות? הוא אומר לו, בשביל שתאהב אותה. ולמה בראת אותה עם אור כזה חלק ומשעי? בשביל שתאהב אותה. ולמה בראת אותה עם ידיים כאלה ענוגות בשביל שתאהב אותה? טוב, בסדר, אבל למה בראת אותה כל כך טיפשה? אז השם אומר לו, בשביל שהיא תאהב אותך. ענק. ענק. באמת שמעתי את זה אולי לפני 20 שנה, ואני לא כזאת יכולת בדיחות, אבל זה משהו שככה... עכשיו, הבדיחה הזאת היא קשורה לענייננו גם, בשביל זה אני ככה סיפרתי. אנחנו ככה בעזרת השם נבין למה לפעמים דברים חושבים שאנשים טיפשות, כן? איפה זה מונח. וגם נבין בעזרת השם בשיעור הזה למה כל כך חשוב להתחתך עם נקודת המבט הגברית, ולא משנה באיזה גיל, עד 120. זאת אומרת, מגיל חתונה ועד, בעזרת השם, עד 120. אין גיל שאפשר להגיד, זהו, אני כבר את שלי עשיתי, אני כבר... אין דבר כזה. אז מהי הצלע שממנה נבראה חווה? אז כמו שאנחנו בדרך כלל מדמיינים, ודיברנו גם בשבוע שעבר, הצלע זה צלעות החזה, וזה גם נגיד התרגום של התנ"ך לאנגלית, לפחות במהדורה מפורסמת מאוד, אז זה התרגום שלה. אבל אם אנחנו נבדוק, אז אנחנו נגלה שבכל המקומות האחרים בתנ"ך שמופיע המונח צלע, הכוונה בזה לצלע גיאומטרית, בצד, כן? כמו הצלע של המשכן. ויש בתלמוד דיון שלם, עוד מעט אני מחלקת את המקור, שמסבר בו שהיצור שנקרא אדם היה בהתחלה לא זכר ולא נקבה, אלא בלשון של חז"ל היה דו-פרצופים, כן? שהוא היה מורכב מצד אחד זכרי וצד אחד נקבי, כן? היו בכלל מצב כזה של אחור לאחור, כן? מה שקוראים אנדרוגינוס, והדברים האלה מבוססים גם על פסוק מתהילים, עוד מעט אני אביא את המקור, אחור וקדם צרטני, כמו שיש צורה כזאת של אחור וקדימה, ואז בעצם התהליך של בריאת האישה, כמו שמתואר, זה תהליך של נסירה, כן? נסירה שהצד הנקבי התנסר מהצד הזכרי, ועבר למצב של פנים, כן? זה הציור השני של הבריאה, כן? של צלע שנוסרה, כן? וזה מצב כזה של פנים. אז אני עכשיו... איך אומרים באנגלית? ריב. אז בואו... אז יש לכם את המקור התלמודי. דאמר רבי ירמיה בן אליעזר,
דו פרצופין ברא הקדוש ברוך הוא באדם הראשון, יש את ההסבר בסוגריים, שני פרצופין בראו תחילה, אחד מלפניו ואחד מאחוריו, וצלחו לשניים, ועשה מן האחד חווה, שנאמר בתהילים, אחור וקדם צרתני. כן? ובראשית כתוב, ויבן השם אלוקים את הצלע, ההסבר בסוגריים, אשר לקח מן האדם לאישה ויביאה אל האדם. רב שמואל חד אמר פרצוף וחד אמר זנב. פה אנחנו נצטרך ככה להסביר אחר כך. יש מחלוקת בין החכמים מה היה הצד האחר, כן? אז יש פה חכם אחד שאומר שהיה פרצוף זכרי ופרצוף נקבי, ויש חכם אחד שאומר שהיה פרצוף זכרי, והאחורה שלו היה זנב. לא פחות ולא יותר. אמר רב שמואל בר נחמן, בשעה שברא הקדוש ברוך הוא האדם הראשון, אנדרגנוס בראו, כן, שזה ביטוי נוסף לדו פרצופין, אמר ריש לקיש, בשעה שנברא דו פרצופין, נברא ונסרו ונעשה שניים גבים, גב לזכר וגב לנקבה. כן, זה היה הציור הראשון. עכשיו השאלה שמעניינת אותנו זה איך חז"ל, שאנחנו יודעים שהם מאוד מאוד יצירתיים ויש להם דמיון מאוד פרוע, בכל זאת איך הם הגיעו לציור הזה. אז בספר בראשית יש שני סיפורים של בריאת האדם שיש בהם לכאורה סתירה. כן? בפרק א' של בראשית נכתב, ויברא אלוהים את האדם בצלמו, בצלם אלוהים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. מהתיאור הזה אנחנו יכולים להבין שאלוהים ברא את המין האנושי שכלל זכר ונקבה. כן? ברא ביחד את הזכר ואת הנקבה. הרעיון הזה מקבל חיזוק גם ממה שכתוב בפרק ה' בבראשית, זכר ונקבה בראם, ויברך אותם ויקרא את שמם אדם ביום היבראם. כן? כלומר, האיש והאישה נקראים ביחד אדם. כן? עם זאת, בפרק ב', כן, יש לנו תיאור שלפיו אנחנו יכולים להבין את האדם כזכר, בודד, כן, שנזקק לבת זוג, כן? ואת האישה כנבנית מהצלע שלו, נכון? כתוב לנו שם, ויפל השם אלוקים תרדמה על האדם, וישן, ויקח אחת מצלעותיו, ויסגור בשר תחתנה, ויבן השם אלוקים את הצלע, אשר לקח מן האדם לאישה. זאת אומרת, מהפסקה הזאת אנחנו רואים שהמילה אדם לא מתארת את המין האנושי בכללותו, אלא מתארת את הזכר, נכון? את חלק אחד של המין האנושי. אז יש פה איזשהו פער בין הפסוקים, כן? מפרק א' עולה תמונה שאדם זה זכר ונקבה. מפרק ב' עולה תמונה שאדם זה הזכר, ואילו האישה נבראה מאוחר יותר מהצלע שלו, כן? אז מה קורה פה, כן? בוודאי, אפשר, כן, זה תילי תילים של, כן, תילי תילים של הסברים, אפשר בוודאי. אבל אנחנו ככה מנסים להגיע לענייננו. עכשיו, בשביל זה ליישב את הפער הזה, כן, בין שני סיפורי הבריאה, דרשו חז"ל את הדרשה הזאת שאנחנו התחלנו ממנה, כן, שהאדם היה יצור אנדרוגני, או בלשון שלהם דו פרצופים, חצי זכר וחצי נקבה, כן, שזה כאילו הסיפור של פרק א', ואז לקיחת הצלע מהאדם, זה החלק השני, כן, החלק של הנסירה, כן, כהפרדה של שתי ישויות, ישות זכרית וישות נקבית, כן, ככה הם מסבירים את הסתירה ואת הפער בין הסיפורים.
עכשיו עדיין עולה שאלה, אם היצור המקורי היה אדם, כן? שחציו זכר וחציו נקבה, כן? למה רק הפלג הזכרי של היצור הזה נתפס כהמשך ישיר של האדם, ועוד החלק הנקבי נתפס כמשהו אחר, כן? לא כהמשך, כן? כן? יש איזושהי רציפות, יש איזושהי המשכיות של מודעות בין האדם לבין הזכר. לעומת זאת, האישה נתפסת כמשהו אחר, אין רציפות, כן? ברור שהאדם זה האיש, זה הזכר, כן? אז למה לא שהאדם זה הנקבה, כן? למה זה כל כך ברור, כן? אז פה ההסבר מקופל גם בפסוק שקראנו אותו מתהילים, אחור וקדם צרתני, כן? זאת אומרת שגם אם אנחנו הולכים על הציור הזה של דו פרצופים, גם בציור הזה היה צד שהוא אחורי והיה צד שהוא קדמי. אחור וקדם צרתני. זה לא פרצופים שהם זהים במשקל שלהם, כן? יש צד שהוא קדמי ויש צד שהוא אחורי. באה החסידות ונותנת לזה איזשהו הסבר נפשי. הסבר שהוא גם מאוד מאוד יפה להתפתחות הנפשית של כל אחד ואחד מאיתנו, אבל גם הסבר שחל על המינים, על המין הנשי ועל המין הגברי. אז לאט לאט אנחנו נבין את זה. קודם כל, מה זה אחור וקדם בנפש? למה אנחנו מתכוונים כשאנחנו מדברים על זה שיש צד קדמי וצד אחורי בנפש? אז הפשטות שאנחנו אומרים קדימות בנפש, אז אנחנו מדברים על החלק המודע בנפש. כשאנחנו מדברים על החלק האחורי, אנחנו מדברים על החלק שהוא לא מודע בנפש. התת מודע. ובכוונה אני לא אומרת תת מודע, כי יש גם תת מודע ועל מודע. אז אני מדברת על החלק מודע ועל החלק לא מודע, כן? אז חוויית המודעות, כן? של אני שחושב, כן? ופעיל, כן? ומחובר למציאות לכאן ועכשיו, זה החלק הקדמי של המודעות, כן? ככה זה נחווה. ולעומת זאת, החלק הלא מודע, כן? זה חלק שהוא ככה יותר, מה שנקרא, in the back of the mind, נכון? in the back, בצד האחורי. עכשיו שוב, למה אנחנו אומרים שהאיש הוא בפרונט, כאילו בחלק המודע, והאישה היא in the back of the mind, כן? בצד האפל של הירח, כן? שוב, האיש נתפס כהמשך ישיר של האדם, של המודע, ואילו האישה לחלק הלא מודע, כן? הזר. אז בציור הזה של המודע והלא מודע, אני מזכירה פה, קודם כל אנחנו לא מדברים כאן רק על גברים ונשים, אנחנו מדברים גם על החלק הנקבי והזכרי שבתוך כל אחד מאיתנו, כן? אז גם אצל הגברים וגם אצל הנשים, החוויה של האני שמודע ויוזם והולך באופן קווי ומסודר, זה חוויה שהיא יותר גברית. והמקום של הלא מודע, המקום היותר רגשי, זה המקום שאנחנו גם בתוכנו חווים את המקום הזה כיותר נשי, כן? אנחנו רואים אצל גברים או אצלנו כשאנחנו פועלות במקום הזה את החשיבה שהיא יותר
חשיבה שהיא יותר קווית, חשיבה יותר הגיונית, חשיבה יותר מסודרת. זה רק הודעה. אנחנו רואים אצל הגברים את החיבור יותר למקום הפעיל, כן? והמודע שבאישיות. וגם כשאנחנו פועלות ככה, אז זה מזוהה יותר אם זה צד גברי, שפועל ויוזם ומנתח והולך באופן הגיוני ומסודר, כן? אחרי הדברים. נשים יותר מחוברות לחלק הלא מודע שבהוויה שלהם. זה אגב משתקף מאוד גם בפיזיולוגיות של הנשים והגברים, כן? אצל הגברים אברי ההולדה הם מוחצנים, אצל הנשים אברי ההולדה הם מופנמים. וכמובן שיש זיקה בין הפיזיולוגיה הזאת למבנה הנפשי, כן? כך שהתמונה הפיזיולוגית משלימה את החוויה שלנו הפנימית לגבי הצד הזכרי שבתוכנו, לגבי הצד הנקבי, וגם מהתבוננות, כן, מה ככה מאפיין את רוב הגברים או מאפיין את רוב הנשים. כמובן שיש דברים שיש להם צד נשי מפותח, או נשים שיש בהם צד גברי מפותח, אבל עכשיו, מה שמעניין פה, זה שאם נחזור למדרש, יש פה שתי דמויות נשיות. אמרנו, חכם אחד אמר, מדובר בפרצוף מול פרצוף, כן? פרצוף נקבי מול פרצוף זכרי, וחכם אחד אמר שזה היה זנב, כן? שבעצם הצלע הזאת זה זנב שממנה נבראה אישה, כן? אז מה זה הדבר הזה? זה פרצוף, זה זנב, זה, כן, מעבר למבוכה של המחשבה שכן, שנוצרנו מזנב, כן, ומה זה אומר? מה? כן, כן. אז קודם כל הגישה של פנימיות התורה, וכשיש מחלוקת בין חכמים, לא להעדיף צד כזה או צד כזה, אלא לבחון איזושהי גישה אינטגרלית, זאת אומרת, לראות שיש משהו בדעה הזאת ובדעה הזאת, וכך להגיע לרבדים יותר עמוקים, ולראות באמת איזושהי אמת הוליסטית, ולא ללכת עם איזה כיוון פרשנות אחד שהוא יותר מתאים לתפיסה שלי, לאמונה שלי, לפוליטיקלי קורקט שלי, כן? אין את התסביכים האלה, כן? אז אנחנו ננסה להבין מה זה אומר, כן? מה זה אומר צד נשי שהוא מצד אחד פרצוף וצד נשי שהוא מצד אחד זנב. בשביל זה כתבתי לכם פה כמה תיאורים או מקרים או סיפורים על יחסים בין נשים וגברים, כן? ואני מבקשת שכל אחת ככה תקרא את הסיפור שהיא מקבלת, ותנסה ככה לחשוב מה התפקיד של הגבר בתוך המערכת הזאת, ומה התפקיד של האישה בתוך המערכת הזאת, מתוך מה שעולה בסיפורים האלה, בסדר? אני נשארת עם המכשיר ככה. כן, כן. אז תחלקו. כן? זאת אומרת, יש פה דוגמאות, ואני רוצה שנראה ככה מה הדוגמאות האלה משקפות.
אז בואי, תקחי את זה. יש פה עוד אחד, אז מישהי תיקח עוד אחד. אז בואי. זה לקרוא את הדוגמה, וככה באינטואיציה לנסות לחשוב מה הדוגמאות האלה משקפות, כן? לגבי מה האיש מייצג בקשר, ומה האישה מייצגת בקשר, מתוך הדוגמה הזאת. בסדר? אנחנו כבר נתנו איזשהו ציור כזה מאוד מאוד פלסטי על זה שהחשיבה של האיש יותר הגיונית, יותר קרה, יותר שכלית, והאישה באה יותר ממעמקים, כן? יותר באה מכיוון הלא מודע. אבל אנחנו לא ניתחנו את הלא מודע הזה, כן? לא ניתחנו את הלא מודע הזה. רק בינתיים דיברנו על זה שיש ציור של פרצוף ושל זנב. אנחנו נרצה לפתח את זה, לנסות להבין מה זאת אומרת שהאישה באה עם הצד הלא מודע, מצד אחד פרצוף, מצד אחד זנב, כן? אנחנו לא הסברנו את זה, כן? ובינתיים כזה אינטואיטיבי. אני רוצה שדרך המקרים האלה אנחנו ננסה ככה לאפיין אחר כך בצורה יותר ברורה מה הכוונה לפרצוף ומה הכוונה לזנב. בסדר? אז בואו ככה נתחיל ביחד. אני רוצה לקרוא. כן, אבל... אוקיי. אוקיי. זאת אומרת, היא מביאה איזה צד רוחני, אוקיי. כן. והוא? כן. זה לא סתם. כן. אבל יכול להיות שצריך משהו יותר שרואים כדי להזמין. כן. עכשיו, מה לגבי, את מתייחסת לחלק הראשון. היא מביאה את השבת ואת הכשרות, היא מביאה רוחניות בבית. וזה החלק הראשון. החלק השני, שיהיו חשובות לו על הלכות. כן, הוא מאוד התרשם מזה שזה שיש אור במקרר זה בעייתי. ואותה זה הרגיז הדבר. כן. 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 וזה שזה הרגיז אותה, שהוא מתעסק עם האור במקרר. זאת אומרת, את מזדהה איתה. שהייתי מגיעה לאווירה של שבת. כן. אוקיי, אז נסתפק בזה. אז קיבלנו פה איזשהו ציור אחד. תודה. מי ממשיכה? זה נורא פשוט. כן. יש לה... יש משיכה לכל מה שיש לו. יש משיכה לכל מה שיש לו. ריח של טבעי ואלטרנטיבי. ושומעת את מילות הכסף טבעי, אלטרנטיבי, הלב של ההפקה. שומעת רפואי קונבנציונלי, הלב של המסגר. בעלת אני לוקץ אותה כאן, ואומר לה שללי האנטיביוטיקה לא היה לה בעל, כיוון שלקה בגלית ועוד חריפה. תשאר היה לי.
אוקיי. אז הקטע היותר לא, הקטע שלו זה הקטע ההגיוני, הריאלי, הברור, המדע, הדברים שאין להם כאילו ויכוח, וברורים. והקטע שלה זה יותר, משהו, יותר רוחניות, יותר תחושות של דברים שהם מעבר. מעבר ל... זה כאילו מדע ואמונה בעיניי יותר. כאילו, מעבר לדברים המוכחים, יש כאילו, מה שמוכח זה לא אומר עדיין שזה הנכון וזה האמת. יש דברים שאי אפשר באמת להוכיח אותם. כן. וקשורים באמונה ובתחושות שבאות אלינו, אנחנו לא יודעים מאיפה. שדווקא זה הדבר האמיתי, הפנימיות יותר. רוצה את הפנימיות של הדברים. אוקיי. אבל אנחנו יודעים שיש פה את המפגש. כאילו הוא נותן גם את הפתרון, את השילוב הזה. זה הריאליות, הסיבה ותוצאה, ברורה. אבל לא, הוא תוצאה. שמעתי שזה מה שקרה כאן. הוא נותן גם דוגמה להוכיח, הוא נותן להוכחה. נכון, שהשילוב הזה. אז זהו, כי הוא הכל הולך לפי הוכחות. אצלו הכל ברור, בדיוק אני בקטע של למדתי סיבה ותוצאה. כל כך ברור תמיד שהסיבה הזאת גרמה לתוצאה הזאת, זה ממש לא אומר שניתן. אנחנו רוצים להבין בסיבה ותוצאה שלו. אצלו, כאילו מישהו שקרה, אני זוכרת שקרה לו פעם משהו, אני חושבת שתמיד זה יקרה פעם. זה לא אומר, יכול להיות פעם שהיה לו לקרוא אותו וריפו אותו אותה, לא נזק, אולי זה היה מזה. רק למדנו משהו ואנחנו רוצים איתו זהו זה. אוקיי. אז תודה על התיאור הזה. ומי אנחנו ממשיכות? דויד? בלה, לפני ש... התינוק השם. אוקיי. בואו נמשיך. בכוונה אני לא אמרתי אותה תמונה, אמרתי לא מודע. כן, רצית להגיד עוד משהו? אוקיי, בסדר. אז דבי, בסדר. אבל הוא אומר פה עוד משהו, הוא לא אומר רק יהיה בסדר. יעל? מה? לא, אני יודעת ממש
היא חרדתית. כן. היא פועלת... כן. והוא מה? אז היא, רואים איזה מקום חרדתי, מקום שמנסה להיאחז וההצעה שלו... אבל זה לא רק ההצעה נאחזת, מה אני רק נאחזת? מה היא נאחזת? זה דברים חיצוניים. והוא אומר, תתקן את הבפנים. בפנימיות. זה ההבדל הגדול, היא לא נאחז בדברים פנימיים. היא אומרת, נאחז בטיפולים של אנשים בחוץ, הוא אומר, בואו ניתן לה לעשות עבודה פנימית. הוא נותן לתוך עבודה פנימית שלו. לפעמים אנחנו צריכים לעשות עבודה פנימית. להיעזר במישהו אחר שסתם לא שמעתי, להיעזר במישהו אחר. ללכת למשל, ללכת למקום טיפולים, יש משהו שהוא לא ברור לי ואני רוצה שזה יהיה ברור אחר. אם דברים לא מסתכלים לנו, אני לעשות עזרה, אנחנו כרגע לא אומרים היא צודקת או הוא צודק או זה, אבל אני אומרת, אבל אנחנו רואים את המקום שלה, את החשיבה שלה, מריחים גם קצת חרדתי. מה הרגע שממנו הוא פועל? כן. אוקיי, תודה. נמשיך, כן? אני מעריץ את הערכים הראשונים שלה, אני באת לצמחית שלו, אבל מעריכה את כל המקומות ראשונים. היא חושבת, והיא בעד מקומות ראשונים שמזורים את המקומות. כן, זהו, שבאמת זה מוכר. אני לא בדיוק כרגע, אבל זה מוכר בכלל, בכלל. כל הזמן לא, זה בכלל לא אישי. אני זוכרת שאני טוב המדיטים האלה, אני רוצה ללמד את האוטורי שאתה במדיט הזה, ואני דוקטרת המערכות המאטיות, וכל כאלה, אז דווקא אני רואה את זה מצב השני קצת, ובגלל שאני קצת לזה, אז הוא דווקא מעריץ את המדיטים שלו, וכאילו בזה, כן, כן. אז אני אומרת, זה מצוין, אנחנו תכף נראה למה, כן, מה שפשוט, זה לא בהכרח משהו שהוא, כאילו משהו שהוא לא טוב, משהו ש... בסדר, אנחנו תכף... למה?
תקראי את זה עוד פעם, כי יש פה בכי על מגוון דברים. תקראי עוד פעם. הבכי יש בו מקום מבורר ולא מבורר. הרבה דובר על הבכי בהקשר לפרשת ויגש, על הבכי של יוסף, שהוא בוכה המון. כן, יש הרבה עניינים של הבכי. אבל זה... כן. זה מזכיר לי בדיחה במחילה מהעניין הזה של איזה זוג ככה, זה כן. של איזה זוג ברגע של רתחה ככה, מריבה מאוד מרה, מאוד קשה, אז הבעל ברגע של כאב אומר ככה, אני ממש מרגיש שאת רוצה כבר להתפטר ממני ושאפילו בהלוויה שלי את לא תבכי. אז היא אמרה לו, אני אבכה בהלוויה שלך, אתה הרי אומר תמיד שאני בוכה משפיל. זה לא שלי, זה... אני יודעת. השם ישמור. נרשום אותם, אני אשלח לכם בוואטסאפ. בדיחות, מה זה? באמת, רק בשביל הבדיחות, אני שמעתי את הבדיחה הזאת וסיפרתי אותה לבעלי, הסתכל עליה ככה, הוא לא צחק. זה טוב שמתנהל לו חיים טובים לערוך. לא יצחק אותו משמעות. וככה, לא, יש אנשים בכלל צוחקים, השאלה מצוחקים. לא, הוא... כן. זה רק... לא, הוא יודע לצחוק, אבל הוא לא... שלא ישפט ההקלטה. וואו. זה אאוט. לא, אני אומרת... לאחל לכולם חיים טובים וארוכים. כן, אין בעיה. תמיד יהיה בזוגיות. כן, לא, אני אומרת רק שאם אתם חושבות לספר את הבדיחה, אז תחשבו פעמיים במי לספר ומתי לספר. כן, לא. אצלי יצאו שני סיפורים, אז אני אתחיל בקצר קצר. הוא פשוט ליבו, פיו שווים, הוא אוהב אותה. היא חושבת שהיא אוהבת, אבל לא בטוחה. לפעמים מרגישה חסימה כלפיו, ולא יודעת, אולי הוא, ואולי אחר. פשוט מקסים לראות את ההתנהלות זכרית וקבית, אני לא יודעת גבר אישה משום שזה. גם באישה וגם יש דברים כאלה, שתלוי איזה מה שולט יותר, הצד הזכרי שלי או הנקבי שלי. אז כשיש דברים ברורים, אז הפה והלב בצורה מתוקנת, הם פשוט יודעים שזה זה, ואז יש שם פשטות. זאת אומרת, זה ברור. אבל אצלה, היא כן מרגישה רגש, אבל הרגש הזה לא מולבד, לא מעובד. לא רגע. אוהבת, לא אוהבת. ואז זה כמו, את יודעת, לא בדיימת, ממש עלה לי הפרח הזה, שאוהבת, לא אוהבת. ממש, השדות האלה של אולי אחר, כאילו, היא כן נמצאת, אבל לא נוכחת. זה כן הוא, אבל אולי לא. אז כל הזמן הספקות, כל הזמן כך מודע, הזנב הזה,
לנהל את החיים. אז זה זה מה מה שרצה, שרצה, לא הבנתי, אז זה הצד הזכרי? לא, אבל לא הבנתי. הבלבול זה הנקבי? משום שהבלבול הוא החלק הלא מודע שבי, שדברים לא ברורים לו, יש שם המון הצפות, המון מידעים, והרבה חבטיות, כן? לא, כן? לא. וברגע שזה עולה לחלק המודע, לזכרי, לחלק המודע, דברים שם יושבים ברור. זאת אומרת, לא משנה אם זה גבר או אישה, לא משנה אצל מי זה יושב. זה תנועה נפשית יותר. תנועה נפשית. כן, ברור לי שאני אוהבת אותו, אבל האם באמת ברור לי, או שאם בא מישהו לומר רגע, ואז זה מאוד בנפש, שפעם אחת היא ברורה והיא ברורה, אז היא ברורה, זו תנועה זכרית מהעמידה, וכשהיא לא, אז זה לגמרי נקבי, זה לגמרי מבולבל, זאת אומרת, הנקבי זה אותו בור, אני רואה את זה כאילו, זה אותו בור, שיש שם נחשים והרכבים, ובמקום הזה גם יש דברים נפלאים, אבל צריך להתחיל לברר אותם. זה בזה, זה אני חושבת רק את הרגע, הוא אלוף בהדחקות. לולא הייתי מציקה לו, היה שוקע לו בשקט בהדחקות שלו. אמנם היה סובל מההטבות והמניעות, אבל לא היה צולל לעצמו לנקט מניעותו. היא לעומת זאת, עלולה להיות אובססיבית בחפירות של הפנימה. לא שוקטת על שמריה, שדברים מבעבעים בעומק. בעלה מזכיר לה את המקומות והמצבים שנכון להרפא, להפקיד בידי השגחה את המשפחות. יש כאן כמה מצבים מדהימים. יש כאן הוא אלוף בהדחקות, זאת אומרת, אם אני אקח את זה גבר ואישה, אז באמת הדברים, בגלל שנורא, במיוחד את החתך הגדול של זה, אז הדברים הם באמת נורא במקום הזה של, הם יכולים אולי לחפור, אבל הם לא עשו עם זה שום דבר, זה כמו שעשה אצלה. הם לא עשו עם זה כלום. הם יישארו בחפירות, הוא מאוד זקוק לה. זאת אומרת, הקטע הזכרי, הזכר, הוא לא יכול, אי אפשר לפעול רק מהחלק המודע. אתה צריך גם לשחרר, כמו שהיא, לאריאלה הגיעה, הבכי. מה זה הבכי הזה? הבכי הזה מסתיר בתוכו המון דברים של דורשים, בירור. אבל אם הוא נמצא רק בחלק המודע, אם הוא רק בחלק הזכרי, הוא פועל רק מכאן, אז כל מה שלמטה נשאר לא פתוח, והחלק הזה שלו פועל משם, מהחלקים הלא, זה כמו שהיא בוכה. למה? אז הוא כבר הולך לנגן את הדמעות. יש גם מצב שמתמשך, אין שם פעולה. פה יש כאן פעולה. היא חופרת לו, ובתכונה הנקבית המדהימה הזאת, שיכולה להיות מדהימה, לא תבדוק למה, תשחרר את הדברים. אני לא יודע מה עמדה תפתור אותם, ותתחיל לפעול במקום נכון. זה פשוט מקסים. והדבר הכי יפה זה הסוף, השוס הזה, בעלה מזכיר לה. יש כאן הדדיות. בעלה מזכיר לה מתוקם. את המקומות והמצבים שנכון להרפות, ולהפקיד בידי השגחה את המשמעות. זאת אומרת, לא תמיד צריכה את החפירה. יש מקומות שהמציאות אומרת לך, זה שחרר. תפקיד. זה המציאות. סלק משפח, זה לא מה לעשות. אז זה המקום שקבל את ההשגחה. במקום שאין לך מה לעשות, תרפא ותשחרר. איפה שכן, אז כן תפעל. אל תהיה במקום של בוכה ומנגד דמעות, כי זה לא באמת פותר. אהבתי פשוט את כל הדברים האלה, זה סדר. אז באמת המטרה של זה היה ככה להציף מצבים, ככה מצבים בזוגיות, מצבים בנפש, ועכשיו אנחנו ננסה ככה לעשות בזה ככה סדר. אז באמת קודם כל הדוגמאות האלה מחדדות את העניין הזה שיש את הצד הקדם, הקדמי, הצד הזכרי, המודע בנפש, ואת האחור, הצד הנקבי, הלא מודע. יש משהו מדהים במה שאמרת סליחה תחילה, כן. שדוד המלך אומר אחור בקדם צרתני, ויש כאן את הקדם צרות. יצא לי צרות בתוך הקדם, כאילו אם אתה נשאר בתוך הקדם, לא משחרר ולא באמת מבדק, זה הצרות האלה שהאריה דיברה על הבכי הזה, שהוא עושה צער. זה אחור בקדם צרתני, פשוט עלה לי בזה. מקסים. אז בואו נגיד, מה זה ככה כל הקשקושים האלה, זה לא משנה. החלק הלא מודע בנפש, שהוא בבחינת זנב, זה מה שפרויד קרא לזה התת מודע. נכון? התת מודע.
או החלק החייתי באדם, החלק שמחובר בפשטות לגוף ולטבע, ומונע על ידי הדחפים ההישרדותיים שלנו, כן? העובדה שאצל זנב למשל, המצב רוח שלו נחשף לפי מצג הזנב שלו, נכון? עם הזנב למעלה, או שהוא בין הרגליים, נכון? אבל מכיוון שמדובר בצד שהוא חייתי, בצד שהוא הישרדותי, זה צד שאנחנו נוטים יותר להדחיק אותו, כן? למרות שהוא פועם בנו והוא מפעיל אותנו, כן? כי זה השכבה הראשונה של הקיום, כן? החלק החייתי, ההישרדותי. החלק הלא מודע בנפש הוא כמו דמות... אנחנו נוטים להדחיק אותו כי הוא מקפל בתוכו עוצמה של חוויות, של רגשות, של זיכרונות, שלא פשוט לנו לשאת אותם, כן? לא פשוט לי לעמוד פנים מול פנים מול איזו חוויית נטישה בילדותי. לא פשוט לי לעמוד פנים מול פנים מול איזו חוויה של איזה כאב צורב. לא פשוט לי לעמוד מול איזה קנאה קשה. לא פשוט לי לעמוד מול איזה זיכרון ילדות שאבא ככה ואמא ככה. כן? כלי הנפש שלנו הם מוגבלים. במיוחד כילדים, כן? עוברים כל מיני חוויות, ואין הרבה פעמים כלים שכליים שיכולים לאבד את החוויות האלה, אבל החוויות היו שם. אז הם צרובים בדיסק. באותו רגע נתון לא היו לי את הכוחות השכל לנתח ולהבין את הדברים האלה, אבל זה היה שם. זה טלטל אותי, וזה נקבר שם בתוך התת מודע. אבל זה עדיין קיים שם, וזה מניע אותי. זה ברור לי, אבל אני אומרת משהו אחר חבר. כן. אתה תסביר מה זה, הזמן הזה. אני בעריכת זה, כל המוצרים שלנו הראשונים, אני רק משהו אחר שזה... אתה תסביר מה זה, החלק הזה. חלק החייתי, הישרדותי, שמחובר לגוף שלנו. אנחנו לא... לא ידעתי שזה משהו כבר ככה, חוויות שעבר מדברים שעבר. חשבתי זה משהו שפשוט כבר נולד, זה סביב בצית הנפש שלנו. זה דבר שבא לבדוק, לא מה שפער במשך זה שפה קראנו ככה, פה פעם, זה משרד פשוט, אנחנו לא יכולים להתמודד. כן. לא יודעת עכשיו מה כן. כן, כן. כן. שקרוב ואנחנו כאילו לא קראנו, מחקנו, הגענו ואז זה פתאום שני דברים שהם לא מסתירה, זה יוצא חבר שלי בעיניי. כן. למה את... יש את הדבר הזה, מה שאת אמרת, אני שלי ילדת של סרטיטי, נדע כדי שאנחנו נקיים אותי. עכשיו, אם אני חווה חוויה, הסועה שמבחינת הנפש הזה, היא גורמת לזה שאני לא אזכור את זה, שגם אני אחסר שם, פשוט יש לה, באמת, מבחינת הקיבולת, התת מודע היא 97% הנאה והמודע הוא רק 3. זאת אומרת, אם ניקח כוח, אז הכוח הכי חזק אפשר להשתמש, זה כוח המניע, זה כוח של התת מודע, תחשבי על מנוע. בחלק המודע הוא רק 3. עכשיו יש לי חוויה לא נעימה. אני לא יכולה להתמודד איתה. אני פשוט לא יכולה להתמודד איתה באזור הזה של המודע. אז מנגנון הגנה שטבוע בטבע של האדם הוא להדחיק, אבל לא להדחיק צורבת. ובזה יש בלבול, אני לא יודעת איזה פעם בלבולים קודמים, אבל זה לא מדבר על בלבולים הקודמים שלנו בעבר. זה מדבר על בלבולים שבגלגול הזה שלנו. לא, אז זה אותו אזור, זה המקום ששומר על ה... אז אנחנו
נעשה כאן אולי רגע איזושהי הפסקונת עם... אנחנו פה קבוצה קטנה, אז רגע אחד, אני אעשה פה... זה דבר, בואו נראה, אנחנו חוזרות להקלטה, כן. ברוך השם. טוב. אז איפה היינו? אז דיברנו על כן, על החלק של הזנב, כן, שזה מה שפרויד דיבר על התת מודע, כן, החלק שמחובר לגוף, שמונע על ידי דחפים הישרדותיים, חלק שאנחנו רואים נגיד את הפעילות שלו מאוד אצל ילדים קטנים, כן, זה יותר חשוף, אצל המבוגרים יש לזה יותר ויותר מסכות, יותר ויותר כיסויים, אבל זה, כן, אבל זה שם. עכשיו, החלק הלא מודע, כן, שאמרנו שזה כמו דמות אנושית מפותחת, הוא מה שאפשר לכנות אותו בשם העל מודע, כן? יש לנו תת מודע ויש לנו על מודע, כן? עכשיו, אצל פרויד המונח הזה לא קיים, כי פרויד לא האמין בקיומו של חלק נסתר וגבוה באדם. כן, כן האמין בחלק, כן, רציונלי, שיש לו יכולת לדכא את החלק של התת מודע ולעשות שם סדר, כן, אבל לא בחלק על מודע. החסידות כמובן בוודאי שכן, כן? מדברת מאוד על החלק של העל מודע, חלק שמכיל בעצם את האני העליון והאמיתי שלנו, כן? את השורש נשמה שלנו, את הרצונות העמוקים, רצונות שיותר נושקים לנפש האלוקית ומקבלים השראה משם, כן? אז פרויד כמובן שלא, כן? הוא דיבר על התת מודע ולא האמין בקיומו של העל מודע. אבל החסידות בוודאי שמדברת על זה, ואפשר להגיד ככה שבהשאלה, שכמו שיש הדחקה במישור של התת מודע, אז יש גם הדחקות מסוימות במישור של העל מודע. זאת אומרת, התובנות, הידע, הרגישויות של העל מודע, הן מודחקות על ידי המודע, כן? זה ככה מאיים על הסדר הפשוט והטוב של החשיבה המאורגנת, היציבה, ההגיונית, הרציונלית, כן? פתאום כל הרוחניות הזאת. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים עכשיו על המחלוקת של החכמים, על היציבה של הצלע האנושית הזאת, אז אנחנו מדברים על הלא מודע, כן? הסכמנו עם זה שהחלק האנושי, החלק הלא מודע, שהוא נחלק בעצם לשני חלקים. חלק אחד שהוא בבחינת התת מודע, כן? חלק הארצי הטבעי שלנו, והחלק הרוחני הגבוה שמחובר לנשמה, כן? שזה החלק העל מודע, כן? ובאמצע יש את החלק המודע, כן? כמו גבר שנמצא בין שתי נשים, זאת שמתחתיו, כן? שמקרקעת אותו, וזאת שמעליו ומעוררת אותו להתעלות כלפי מעלה. כן. עכשיו, נדגיש את מה שדיברנו, שהמבנה הזה תקף לגבי כל אחת ואחד מאיתנו, לא רק לגבי גברים ונשים ביחד, כן? זאת אומרת, אצל כל אחד יש חלק מודע שהוא פעיל, וחלק תת מודע ועל מודע, כן? כשאנחנו מדברים על היהודי, על הנפש האלוקית, אז יש את החלק התת מודע וחלק העל מודע. אצל גברים, זה אומר שזה מודחק, זה אומר שזה במקיף, זה אומר
הגישה של זה היא לא ישירה, היא לא פשוטה, אבל מה שאנחנו לומדים בכל לימודי החסידות, בכל עבודת החסידות, זה שקודם כל החלק הזה נמצא. ומעצם הידיעה שהחלק הזה נמצא, ומעצם הרצון להיחשף לחלק הזה, כבר אנחנו פותחים שם איזשהו שער. כל העבודה של תיקון המידות, כל העבודה של המצוות, של התכוונות למצוות, כל המקום הזה זה מקום שמגרה את העל מודע הזה לבוא ולהתגלות. זה מקום שקיים. שאנחנו מתכוונים משם, כן, בעבודה של המידות, במיוחד מה שאנחנו, יש על זה קורסים שלמים, כן, בתורת הנפש, כל העבודה של הביטול והשפלות, כן, שבן אדם יפנה מהריכוז שלו בעצמו ובאגו שלו, וייתן איזה מקום קצת להשם, לטביעות אצבע של השם בתוך החיים שלו, אז זה מרחיב את הצוהר הזה, זה מרחיב את החלון הזה, כן? כי בן אדם יכול להיות בן אדם שומר מצוות ומתפלל, ובכל זאת שהחלק הזה יהיה חסום לו, יהיה לא נגיש עבורו. אז העבודה הגדולה ביותר זה היכולת שלנו לצמצם את האגו ולפתוח אותנו לתובנה יותר גבוהה. לדעת שאני כאילו מה אני לא מבינה, לא יודעת, לא שום דבר. עדיף להיות קצת בשקט ולקבל בשביל לקבל את השפע האלוקי. ככל שאני יותר מונחת במקום הזה, ככל שאני יותר יכולה לחיות בתודעה הזאת, אז אני יותר חשופה להבנות האלה של העל-מודע. זה המקום של המזל, נכון, כן. המזל, מה שאמרנו, מלשון שמזל, שמזיל את השורש של הנפש, השורש של הנפש, השורש הנשמה, ששם יש את כל הצפנים, את כל הסודות של הקיום שלנו, את כל המפתחות של הקיום שלי, של התפקיד שלי, של הפריצות דרך שאני צריכה לעשות. זה על הדברים כאילו שהרדעת והקרב את המחוקים? כן. זה על להגביר עצמו? כן. להגביר כן. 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 נכון. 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 אז שוב אמרנו שאצל הגברים בהכללה המקום המודע הוא יותר חזק אצלם, ויש יכולת להיות יותר מנותקים גם מהתת מודע אבל גם מהעל מודע. כן? כן. ואצל אנשים יש יותר נגישות גם לתת מודע וגם לעל מודע. הבעיה שהרבה פעמים יש ערבוב בין התת מודע לעל מודע, כן? אישה מרגישה משהו, כן? אולי איזו תחושה, אולי איזו תובנה, אולי איזה, היא יכולה להיאחז בזה או להתבלבל בזה, אבל זה לא ברור, כן, מאיזה מקום זה בא, ובגלל שלא ברור מאיזה מקום זה בא, לא ברור איזה מקום צריך לתת לזה, ואיך צריך להתייחס לזה, כן? כן? עכשיו, פה הנקודה של איך גברים ונשים יכולים להשלים אחד את השני, כן? ופה אנחנו ככה קצת נוגעים בדברים שככה אלינו. הגברים יכולים פה לעזור לנשים להבחין בין התת מודע לבין העל מודע. זאת אומרת, עם הקול הזה שבא מתוך האינטואיציה, הפריצה, החשק הזה, לא משנה בה,
האם זה ממקום חרדתי כזה, כן? אז אני אומרת, הגבר יכול לעשות פה איזשהו סדר, כן? היא באה עם איזה, כן, איזה, תשמע, אני חושבת כן, כן. היא באה, תשמע, אני חושבת שצריך לעבור דירה, אני חושבת שצריך לקחת את הילד פה, אני חושבת שאתה צריך לעשות עבודה אחרת, אני חושבת, כל מיני דברים כאלה וזה. אז השלב הראשון, אוקיי, אשתי, את לפני מחזור, באמצע מחזור, אחרי מחזור, את רוצה קפה, אחרי כן? אחרי המקום הזה, אבל בוא תקשיב, אני מרגישה חזק שבאמת זה מה שצריך לעשות וזה, אוקיי, מה, למה, מתוך איזשהו, כן, מתוך איזשהו שיח, מתוך איזשהו ברור, כן, יכול לשמוע את הקול של מתוקה שלי, את בסך הכל בהתקף חרדה, בואי נרגיע, או יכול להיות איזה מקום הזה של וואלה, מעניין, כן, בואו כאילו נשב על זה, הוא יכול, אני אומרת, במקום, אני אומרת, במקום מסוכן, כן, במקום של, כן, הוא מחובר לאיזה מקום מקורקע, כן, לאיזה מקום הגיוני, לאיזושהי חשיבה קווית. אז יש את היכולת לא להתפעם ולא להיזרק יחד איתה מאותה התעוררות, ולכן היא מאוד זקוקה לסדר הזה שהוא יעשה בתוכה. מצד שני, יש לו את העל-מודע, בוודאי שיש לו את העל-מודע. מצד שני, אני אומרת, זה פה דו-כיווני, הוא זקוק לה שהיא תעורר ותגרה גם את המקום של התת-מודע אצלו וגם את המקום של העל-מודע, את המקום של התת-מודע. בוא תראה, מותק, אתה מתגלגל שנים עם הדבר הזה, לא הגיע הזמן שנפתור את זה? כן, אתה עוד נעלב מהסבתא רבא שלך, שזה, אתה לא רואה איך זה, כן? או גם לעורר את המקום הזה שהעל מודע, של כאילו מה אתה חושב, אתה קם בבוקר, הולך לעבודה, חוזר, זה מה ש... כאילו זה המציאות מותק, עכשיו, היא יכולה לעורר ולגרות את המקומות האלה, והוא יכול לעשות סדר בהצפה שיש אצלה, כן? אז אם נגיד את זה ככה גס, הוא יכול להיות האינסטלטור שלה, כן? לעשות איזשהו... והיא יכולה להיות בשבילו, שיבר המרכזי, כן? לפתוח את ה... יש פה איזו עבודה משולבת. ושוב פעם, שאין בתיקון. אוקיי, נקליט. כן. הגבר נמצא שם בטבק. כן. ומה שיפה זה שהגבר הוא אצלו, ברגע שזה מבריק. זאת אומרת, איך לזה זה... אני מנסה לתת לזה מספורת אחרת. כשזה מבריק כרעיון, זה בא מגבוה, הוא מרגיש את זה, שזה באמת, כי זה הרעיון שאצלו מבריק. זאת אומרת, זה אומר, וואי, זה רעיון, אז הוא מתחבר. אבל אם זה משהו שבא מלמטה, באופן אוטומטי תהיה לו דחייה. זה כאילו איזשהו אוטומט, בגלל שהוא בא מהחוכמה, והיא באה מהבינה. זאת אומרת, היא כבר יש אצלה את כל הבלבול וכל זה. והוא אצלו אין את זה, אצלו זה נקי. כן. כן או לא, זה כאילו כן או לא. כן, אז אני אומרת, זה חידוד כזה שגם הוא מקושר לעל מודע כמובן. אבל כאילו יש יותר, כאילו התריס יותר עבה. אבל ברגע שכן, שיש שם איזה הברקה, יש שם איזשהו נצנוץ, יש שם איזה עניין, אז יש איזו יכולת, להריח את זה, להרגיש את זה, כן? ובזה זה נורא חשוב, העבודה של הגבר והאישה ביחד, וההבנה שכן של האישה, שאם הגבר הוא לא בא עם זה התעוררויות מפה ומפה, אם הוא זה פשוט, זה לא אומר שאין לו מה לתת לי. הדבר הפשוט הזה יכול לתת לי המון, כי אחרת אני תוך איזה סלט פירות, כן? והוא מרגישה מפה ומשם וזה, זה לא אומר שהיא פוסטמה, כן? יש פה כל מיני מסרים, כל מיני התעוררויות שהן יכולות להיות קריטיות לחיים שלנו,
כפרטים, כזוג, כמשפחה, כן? זה מאוד חשוב להתייעץ לבית, כי זה באיזשהו מקום לוח המחנה. כן. זאת אומרת, בלי קשר למה הוא כן ומה הוא לא. זאת אומרת, אני צריכה לדעת שאני מפה ומשם, ואז הצינור שלי יכול להיות, לרוץ מפה ומשם. כן, ואז אני לא יודעת, ואז אני באה אליו, איזשהו מחיצה כזאת, בין לבין. נכון, נכון. וואי, איזה מערכת הגדולים שם. כן, הציור הזה מאוד... עכשיו, האינפוט שלו מאוד מאוד חשוב עבורי להבין שזה עומקים רגשיים, זה לא בהכרח התעלות רוחנית, כן? זה בלבול מאוד מאוד גדול שקיים כאילו בכלל בדור הזה, כן? שאיזה דקות ואושר רגשי לא מעידים בכלל על הישג רוחני, כן? ועל איזה חיבור של מקורות לשפע של אלוקות וחוכמה. יש בלבול מאוד גדול, כן? איך מכונים אנשי רוח ואנשי תרבות, אני אומרת, איך מכונים אנשי תרבות, אנשי אמנות, אנשי רוח, כן? כן? כביכול אנשים כן, שמודעים לרגשות שלהם, כן? אז הם רוחניים, כן? אבל אנחנו רואים פה שיש פה בלבול מאוד מאוד גדול, כן? כל מי שעוסק במשהו שהוא מעבר, כן, נגיד לחשיבה הקווית, ועוסק בכל מיני תורות רוחניות, כן, מעבר למציאות החומרית, כן, אז הוא, כן, כבר איזה איש רוח. מה? כן, כן, נכון, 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 נכון. כן, כן, נכון. ובחסידות אנחנו לומדים שזה לא יכול להיות ככה, כן? עד שאדם לא מזוכח, לא מזכך את המידות שלו, אז יכול להיות שם בלגן גדול מאוד באינסטלציה. זאת אומרת, שיכולים להיות זרמים מלמטה, שהם בלבוש של איזה תובנות של על מודע, וזה יכול להיות פשוט רפש אחד גדול, ורואים בזה הרבה מאוד בלבול, כן? בשם חופש האומנות והביטוי, וכן, ולתת במה לאנשי הרוח, כי הם מייצגים איזה שהם תובנות עליונות, הם נותנים פתח לכל מיני רפש וגועל נפש שמקומו באסלה, פחות או יותר. כן? אז זה ככה לגבי ההבחנה, כן, בין העל מודע לתת מודע, כן, בין הדמות הנשית העליונה והתחתונה. עכשיו בואו נעשה חיבור בין הדברים האלה לבין הצניעות שאנחנו דיברנו עליה בפעם הקודמת, כן? בהתאם להסברים שאנחנו נתנו על צניעות, כן? אז הצניעות מתוך זה שבן אדם מוכן לשים את עצמו רגע בצד ולתת מקום לצד השני, לא לסנבר בכוח, לא להיות מונע לפי מה שכולם יחשבו, אלא לפי מה שהשם. הצניעות לפי ההסבר הזה יכולה מאוד לגרות את העל מודע אצל הזולת. זה מה שקורה גם במפגש טיפולי, כן? שהמטפל לא אמור לשבת ולהביא את עצמו ולעשות רושם כמה הוא חכם וכמה הוא יודע וכמה הוא השליח של הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, כן? אלא במידה רבה, כן, במידה רבה לפנות מקום ולגרות את הקול של העל מודע אצל המטופל, זה המקור של הריפוי, כן?
גם צריך לטפל כמובן בתת מודע, לנקות שם את הדברים. אבל מתי קורות הקפיצות? לא רק מזה שככה בטיפול פסיכולוגי נגיד רגיל, בטיפול קונבנציונלי רגיל, מה המהלך? זה בואו נציף את התת מודע וננקה, נציף וננקה, נכון? כמו שמנקים בית, נזיז את השפות, נרים את הזה וננקה, בסדר, זה מאוד חשוב, בסדר, ננקה, טוב, אבל בסדר, ניקינו, אבל מה עכשיו, אז מה, כאילו, אז מה, טוב, אז מה, יופי, נקי, אבל מה, לאן הולכים, מה זה, אז מה, כן? חייבת להיות פעולה כזאת של ניקוי ולקבל במקביל מקורות של השראה, כן? למה אני פה? למה קרה לי? לאן אני הולך? מה החיים שלי? למה נולדתי דווקא למציאות כזאת? למה זה קרה לי דווקא ככה? מה השגחה רוצה ממני? כן? בלי שמדברים גם בשפה הזאת, אז אני מנקה, בסדר, נקי, טוב, אבל אז מה? למה ניקיתי? אז מה עכשיו? כן. בדיוק. בדיוק. נכון. והריק יותר גרוע, נכון, כי הבור ריק אין בו מים, אז המצב המאוד מסוכן. כן. אומרים שבטיפול, שאין לך מה גדול, אז לא שום איך לא תדבר לך. כדי שיהיה לך, אתה יכול לעמוד בכל איך, אתה צריך מה ולמה גדול. למה גם. אז זה... כן, בוודאי. אז זה המקום של, כן, אנחנו מדברים פה על שני סיפורי בריאה, אז המקום הזה של הצניעות. הצניעות מאפשרת לעל מודע של הזולת להתעורר. כן, זה דורש איזשהו מקום של שקט ופינוי מקום. לעומת זאת, המוחצנות אני מדברת במראה, בדיבור, בהתנהגות, מאוד מגרה את התת מודע של הזולת, כן? המקום של הדחפים והקנאות והמאבקים אז זה ככה בשביל לסגור מעגל ולדבר על הבריאה של הצלע מצלעות החזה ובריאה של הצלע במובן של ככה של נסירה. טוב, אז זה ככה המהלך שלנו להיום. שכל זה הוא בבחינת מבוא, עדיין, ככה אני מרגישה. מה שאני מזמינה אתכם זה לבדוק קודם כל בתוככם פנימה, כן? מתי ואיפה אתם מזהות את החלק הזכרי, הרציונלי, העקבי, היציב, שעולה ופועל ומדבר, כן, במהלך היום, במהלך התקופה, ואיפה אתם מזהות את החלק הנקבי שככה עולה וצף. גם חלק שמחובר לרגשות, וגם החלק שמחובר יותר לנשמה, כן? אז ככה לראות, לעשות איזשהו תשקיף כזה, פנימה לזכר שבתוכי ולנקבה שבתוכי. וגם במערכות יחסים עם בן זוג, כן? שכרגע מערכת יחסים, או להתבונן על מערכת יחסים, לראות איפה היה ככה הייצוג של המודע, ולעומת זאת התת מודע והעל מודע, כן, שנכנס לתוך מערכת היחסים. זה ככה באמת תרגולת שיותר שבן זוג מוכח בחיים, אבל זה גם למה זה כל כך חשוב, כן? שימו לב, אנחנו לא מדברות פה ברמה של להפיג את הבדידות, ושזה משתלם או לא משתלם מבחינה כלכלית, כן?
אנחנו לא מדברים על הרמות האלה, שהן גם רמות חשובות וזה, אנחנו פה מדברות פה על עניין של איזה, פשוט שלמות של ההוויה שלנו, של איזה שלמות נפשית כזה, של איזה איזון נפשי, את האינפוט הגברי והאינפוט הנפשי, והעבודה של כל צד, כן, מביא איתו לתוך המערכת. בעזרת השם. אז עד כאן ככה לגבי השיעור.